יצא לי, אני אגיד למאזינים, לטעום את מאכליך, ואתה גם הרי עשית איזה מהפך ענק, היית איש של תעשיית ההייטק, והפכת לייצר משהו בתחום האוכל והדקורציה, נכון? נכון, בהחלט. אתה עושה פסלים מסוכר. לא, אני עושה פסלים מפירות וירקות, כמו שאנחנו רואים באוניות קרוז בחוץ לארץ, את האבטיחים ואת הדלעות, את הקישוט הקולינרי, זה מה שאני עוסק. אני פשוט גם מלמד את זה וגם לאירועים, ממש כיף. אני רוצה לשאול אותך שאלה שאמא שלי הייתה שואלת, רק שאני לא יודע את השפה שלה, אז אני עושה בשפת המקור. חיים מזה? חיים מזה, תשמע, זה דבר חדש יחסית בארץ, לכן זה לוקח זמן של חשיפה. לשלב את זה עם דברים נוספים זה ממש כיף, אבל בהחלט כשמכירים את זה, קשה מאוד לעזוב את זה, מתמכרים לנושא הזה. בוא ניגש לערב שבת זה. כמה אנשים יהיו מסביב לשולחן? האמת היא לא יהיו הרבה אנשים, יהיו משהו בסדר גודל של 8-9 איש בערך. שתי משפחות אשכנזיות. אוקיי. הערב במיוחד יהיה אורח שהתארח אצלי בבית, חבר טוב, שהכרתי אותו לפני 10 שנים כאן בהדסה עין כרם, בשם מנודיס דסקלקיס. הכרתי אותו, הוא היה... איש חביב מאוד. כן, הוא עדיין כירורג פלסטי, הוא היה מספר שנים שעשה את ההתמחות שלו כאן בהדסה, ויצרתי איתו קשרים, הוא חזר לקריטים, אנחנו בקשר טוב. התארחתי אצלו, והפעם הוא מגיע גם כאן לארץ, אז הערב הוא יהיה איתנו. זה כולל קוסמטיקה או שאוכל בלבד? לא, גם אוכל, בעיקר קישוטים, בעיקר דברים טובים. תגיד, וילדיך, שאני זוכר אותם מאז, גדלו קצת, אני מניח. כולם גדלו, כולם פרסו כנפיים, כולם נמצאים עצמאים בזכות עצמם, וכמובן שהם באים ומבקרים. השבת דווקא ממש רק חברים, השבת זה לא שבת של מישהו מהמשפחה שמגיע. באיזה שעה אתה מכנס את כולם מסביב לשולחן? משהו בסדר גודל של 8:30 בערך. בערך בסביבות 8:30 בערך בערב. קרן בר התייאשה. אוקיי. למה היא לא אוכלת עד 8:30? היא למות. אוקיי, מה יש לנו לפתיחה? לפתיחה יש לנו דג סול בתנור, שאני מכין אותו. משהו מאוד מאוד ייחודי. איך אתה עושה אותו? אני רק אזכיר למאזינים שלא יודעים, סול זה הדג השטוח הזה. נכון. להפליא לבן גם להפליא. בהחלט. אני קודם כל משרה אותו במרינדה במהלך הלילה, במים, לימון ומעט קורקום. זה שותה את כל הלימון שלו, את כל החמיצות, ואז זה נהיה הרבה יותר טעים. למחרת היום אני פשוט לוקח כוסברה, לימון, שמן זית, מעט שום, גרגרי חרדל דיז'ון ומעט אמבה. מערבב את כל הדברים האלה יחד עם מיץ לימון ומכניס את זה לתנור, שם את זה בתוך תבנית, שופך את זה על זה, 20 דקות בתנור וזה נפלא. זה יוצא צהוב, חמצמץ, עדין, לחך, ממש ממש מיוחד. זה לאופציה של החבר'ה שאוכלים דגים. אבל אם יש מישהו שלא יאכל דג, אז אני מכין גם שטרודל של כבד. שטרודל של כבד אני מכין את זה בעזרת בצק פילו, את הציפוי שלו. זה פס של 8 סנטימטר בערך, באורך של 40 סנטימטר, שזה הבסיס. מעל זה אני מניח פלחי תפוח גרנד, כבד שצליתי אותו לפני כן, שהוא נקי כבר, שהוא טיפה רק שירד ממנו אדם וכל הדברים. מעל זה בצל מטוגן, פטרוזיליה קצוצה, ולמעלה בצורת פירמידה, כמו שזה בצורת משולש, אני שם את הכיסוי. כמובן ביצה וסומסום, ואז משהו בסדר גודל של 20 דקות בתנור, וזה כבר מוכן, כי... אתה שם על זה איזה רוטב? אני מכין על זה רוטב, זה רוטב שהולך יחד עם מלח כמובן, פלפל שחור מעט, עם יין, אני מוסיף לזה יין, מעט קורנפלור, וזה יוצא ממש נפלא. תשמע, אתה הצלת עכשיו, אני יש לי איזה זיכרון של אתה זוכר בחתונות היינו מקבלים תמיד בהתחלה כזה מעין קערית קטנה עגולה מבצק שהיה חלול והיו דוחפים שם את הכבד קצוץ ועל זה שופכים איזה רוטב סינתטי שהיה עשוי
מפטריות שהיו מעורבבות בהפקת מרק פטריות. אתה זוכר את האירוע הזה? וואו, נוסטלגיה, ממש. איפה הימים הטובים האלה שהכל נכון. היה רע? יפה, אז ניצלנו. איזה עוד דברים יהיו לנו על השולחן, או שזה רק היה לי פתיחה כזה? זה היה לי פתיחה, שיהיה על השולחן. תראה, השולחן עצמו למעשה הוא שולחן די גדול, מפה לבנה, צלחות בגוון שנהב עם פס בורדו מסביב. יש כמובן מפות עם רווקים בצורה מסודרת, ושני זרים מאותרים, זרים אכילים שמאותרים ונמצאים על השולחן בכל כיוון של השולחן. כשאני אומר זה שזרים אכילים, יש לך רעיון ממה זה עשוי? זר אכיל. כן. צמחי תבלין? לא, אני לוקח פשוט את השומר וגזר ואני בונה מזה צורה של פרח קלה. אני לוקח צנוניות ואני חותך את זה לצורה של פרחים יפים. קולורבי עוסלת לצורה של ורדים, ואז זה מונח עם שיפודים לתוך חצי מלון הפוך. ליד זה יש קערה עם רוטב, שאני מכין אותו רוטב מאוד מאוד מיוחד, ואז לוקחים פשוט את הפרח, טובלים ואוכלים. אין לי סלט ירקות על השולחן, זה במקום הסלט ירקות, זה סוג של חוויה כזו. אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים בקצרה למנות העיקריות. אוקיי, המנה העיקרית יש לנו את העוף בלימון, ובשר בקר יחד עם קרישה ויחד עם פטריות. העוף בלימון אני פשוט... תעזוב רגע את התיאורים, אתה תסלח לי רז, אבל יש לנו עוד כמה דברים לעשות. בכיף. ואני מאמין לך, אני כבר אומר לך. מה יהיה לידם? זה צריך לבוא עם משהו. יש תפוחי אדמה יחד עם אורגנו, זה מה שיהיה, תפוחי אדמה, ופטריות פורטובלה מיוחדות שהן מטוגנות בצורה מאוד מאוד גסה עם פלפל שחור ויין יבש. אנחנו מגיעים למתוקים. תן לי אחד מתוך המתוקים שאתה עושה לסיום. האמת היא שהכנתי פתיח מיוחד שהוא מאותר, מגולף כמובן בצורה של פרחים, צורה של סלסלה כזו, אבל רשמתי שם את הכתובת מנוליס קלוס אוריסס, הכוונה מנוליס ברוך הבא ביוונית. אז כך שזה נראה מאוד מאוד יפה, יחד עם עוגה מיוחדת שהכנתי. רז קדר, קודם כל תמסור דרישת שלום חמה למנוליס, מגיע לו האיש טוב. בכיף. ומאוד מאוד תהנו, המון תודה ששיתפת אותנו. תודה לכם. שבת שלום. שבת.